שלום, סרטון הבא הוא על המשפט שייתן לי איך לחשב שארית לקוטב מסתרים. אז בוא נוכיח אותו. המשפט אומר את הדבר הבא. אם יש לך קוטב מסתרים בנקודה z 0, ונניח שפי של z היא פונקציה אנליטית בסביבת z 0 שהיא גם שונה מ-0, בנקודה z 0, ו-f של z ו-פי של z חלקי z מינוס z 0 בחזקת n, זה צורה של פונקציה שיש לה קוטב מסדר n, פונקציה אנליטית למטה ופונקציה מהצורה z מינוס z 0 בחזקת n, זה אומר שיש לה קוטב מסדר n, אז השארית שווה לנגזרת ה-m מינוס 1 של פי בנקודה z 0 כפול m מינוס 1 בקצר. טוב, אז בוא נתחיל. אומרים לי שיש לי קוטב מסדר n, זה הצורה של f, ופי פונקציה אנליטית בסביבת z 0 ששונה מ-0 בנקודה. אז מזה אני יכול להשיג את הדבר הבא, בגלל שהיא אנליטית, אז יש לה פיתוח של טור טיילור בסביבת z 0. הנה הפיתוח, כן, הפיתוח זה הנגזרות עם ההצרות, בדיוק הפיתוח שכתבתי פה. ואני יכול להגיד שפי של z 0 הוא אפילו, טוב, אני יודע שהוא שונה מ-0, זה הנתון. אוקיי, עכשיו, לי אמרו ש-f של z זה פי של z חלקי z מינוס z 0 בחזקת m. אז בואו נכפיל שנייה 1 חלקי z מינוס z 0 בחזקת m בפי של z, ונראה מה אנחנו מקבלים. מקבלים את הדבר הבא ונשים לב, אז מה זה השארית? אם זה f של z, אז מה השארית פה? השארית זה המקדם של 1 חלקי z מינוס z 0. אז אני צריך לראות מה במכפלה ייתן לי 1 חלקי z מינוס z 0, וזה יהיה בדיוק המכפלה של z מינוס 1 בזה. ולכן אם השארית זה המקדם של 1 חלקי z מינוס z 0, זה יצא בדיוק המקדם הזה. זהו, אנחנו סיימנו. בהצלחה.